הנה ראינו הגאון החזון איש, ולנו גדול מהגאון החזון איש, פאר עדו ועדו, היושר עיונו מבעית, כולם יודעים מי זה החזון איש, לא סתם התקבל בכל פוצות ישראל. בזמנו, שהיה חי החזון איש, היה הרבה יותר תוקף, ההוראות שלו היה להם הרבה יותר תוקף, אף אחד לא העיז לחלוק עליו, היה מורא ופחד לחלוק עליו. אני זוכר שיחה בין מרן האבא לבין חכם מציון לבן שאול, זכר צדיק לברכה, במדרגות של הבית שלנו ברחוב אלקנה. היה שבת אחרי צהריים, עלו ביחד, ואז הרב חלק על החזון איש בעניין עשיית סלט בשבת. שדעת הבית יוסף ומרן האבא פוסק כך, ואני עושה סלט, חותך את הירק דק דק, חותך אותו. לא משנה בסכין או בסלייסר. אבל אני חותך אותו דק דק, אם זה לאלתר, סמוך לסעודה, מותר. כך כותב בית יוסף, לאלתר אין איזה דין תוחן. אדם רוכב בשיניים, תגידו תוחן. התורה ניתנה למלאכי השרת, התורה ניתנה לבני אדם. איך אפשר לרחוב מי לרסק בשיניים? כל דבר, מה לי שיניים, מה לי סלט, בתנאי שיהיה לאלתר. הגאון החזון איש חולק על הרשב"א ועל הבית יוסף, לא מסכים איתם בזה, יש לו מהלך אחר. אז הרב, בשיעורים, מתן, עשה כמו בית יוסף וחלק על החזון איש, קצת בלשון הוראי תרתיח עליהם. חכם מציון ראה את הרב ואמר לו, כבוד הרב, אתה יודע מי זה החזון איש? איך אפשר לחלוק על החזון איש? היה גבוה רבה, היה לו כמו ראשון, שכל כמו ראשון. והרב צעק, אתה יודע מי זה בית יוסף? אתה יודע מי זה הרשב"א? איך אפשר לחלוק על הרשב"א? איך אפשר לחלוק על הבית יוסף? הוא אמר לו ככה, והרב עונה לו. היה ביניהם ויכוח לא פעם אחת, כמה פעמים היה להם ויכוחים על איך מתייחסים לחזון איש. חכם מציון מתבטל לחזון איש. מרן הגיע פעם לחזון איש ושאל אותו, הציע עוד להיות דיין בפתח תקווה, אצל הרב ראובן כץ, היה אחד מגדולי הדור, אשכנזים מאוד היו מערכים אותו גם בעולם הישיבות, העריך אותו הרבה. הוא רוצה שהרב יהיה אצלו דיין, פנה לרב, בבקשה תבוא אצלי לפתח תקווה, הרב היה צעיר, 35, 34, תבוא אצלי לפתח תקווה, תהיה דיין. אמר לו, אני אתייעץ עם החזון איש. הרב נסע לבני ברק, הביא לו חזון עובדיה ראשון שיצא, פשוט חזון עובדיה, ממתנה לחזון איש. הוא יחזיר לרב כמה כרכים מהחזון איש, היה רוצה אז, כל מסכת יוצא דק, יוצא ספר אחד. הוא הביא לרב בחזרה כמה כרכים, שאל אותו, מי אתה? אחר כך הרב התייעץ אותו, הציע לי להיות דיין בפתח תקווה, שזה בקשר לרבנות. האם אני אלך לרבנות, לא אלך לרבנות? זה היה אז טרי, כשהיה מלחמות נגד הרבנות, נגד זה, זה לא כמו היום בעבור עשרות שנים, אז היה טרי. אמר לו החזון איש, יש לך פרנסה אחרת? אם יש לך פרנסה אחרת, אל תלך להיות דיין, אל תלך לרבנות, שיהיה בפרנסה. הרב היה מורה בית ספר פה בקריית ספר, ברחוב יואי של הסטמר. הרב היה מלמד שם שעתיים קודם גמרא, וזה היה מתפרנס. וכן, יש לי פרנסה. יש לך? אל תלך. חזר אליו הרב ראובן כץ, למרן, נו, אתה בא אצלי? והתייעצתי עם החזון איש, אמרתי לא לבוא. פנה הרב כץ לראש ישיבת פורת יוסף, רבי עזרא עתיד. ואמר לו, תראה, אני רוצה את הרב שיבוא אצלי לבית הדין, גברה רבה, התייעצתי עם החזון איש, והוא לא מרשה לו לבוא. לא תתן לו את ההוראה, אתה הרב שלו, הרב עזרעתי היה הרב של הרב. הוא קרא לרב, למה אתה לא רוצה ללכת לתגמור? אני ככה, אבל אני חזון איש. אמר לו הרב עזרעתי, חזון איש לא מכיר אותך. לא יודע כמה אתה יכול לעשות מהפכה ברבנות. אתה הולך שם כדי להציל, כדי להרים את הקרן. תלך, אל תשמע לחזון איש. אם היה יודע מה אתה יכול לעשות, אולי יאמר לך מה שאתה אומר. ואז הוא שמע לרב עזרעתי, הלך לפתח תקווה, אחר כך תל אביב, ואידך זיל גמור. חזון איש היה לו מעמד אדיר פה בארץ, כותב רב חיים קניבסקי בספרים שלו, שעד היום חזון איש נקרא מרא דאתרא, רב יודקה שפירא, רב ניסים קרליץ, רב מיכה לפקוביץ', כל אלה כותבים בספרים שלהם, שאסור לחלוק על החזון איש, זה מרא דאתרא. על מרן כן, שולחן ערוך כן, אבל החזון איש זה מרא דאתרא. אפילו החיתור, כמה שהיה גדול לחזון איש, לא היה לו ילדים. הוא נפטר בלי ילדים. איך זה? אדם כזה גדול, לא מגיע לו שלא ילדים, לא מגיע לו פרס, מה שכל התורה שהוא למד,
תורה שלמד, זה הפיץ והדריך את עם ישראל. מה זה, למה אין לו ילדים? זהו. בני, לא בזכותת עלייה מיתה. כמה שהיה חסוד שהיה גדול, אבל אין לו ילדים. כי זה במזלת עלייה מיתה. הוא נולד בעולם הזה, בא במזל שלא היה לו ילדים.